טוב, מה קורה יוטיוב? יוטיוב, מלא זמן לא היה יוטיוב, אתה יודע אושר? כן, וואי, טוב שחזרנו, כן. אתה היית מגריל משהו לצופים? למה צריך להגריל משהו לצופים? כי ככה הם רגילים לזה. כן, סתם, לא חייב, אבל לא חייב. כן. קיצור, מה אומרים חבר'ה? היום אנחנו במדבריום, שזה כמו גן חיות, אבל של חיות מדבר בלבד. יש כאן תנינים, יש כאן אריות לבנים, יש כאן שועלים, יש כאן יעלים, ואפילו זברות וג'ירפות. באמת יש כאן כל מה שגדל במדבר נמצא פה. ועכשיו עלינו למתקן. עדיין לא, נעלה. אבל, נכון, עלינו למתקן של של הג'ירפות. זה כאילו מתקן שלוחצים עד שמגיעים לגובה גבוה ממש, גובה של ג'ירפה. זה ממש חוויה. אושר, איך אתה מסכמת עד עכשיו? עד עכשיו אני מסכם שהיה פגז. איזה גבר. וואלה, גם לי את האמת היה פגז. היה נחמד מאוד. לא נפגשנו מהמחנה הארצי. לא, היינו בשבת אופקים. נכון, היינו בשבת אופקים. אבל... אז לא נפגשנו משבת אופקים. ונפגשנו גם בערב הוקרה למי שהיה בשבת אופקים, אתה זוכר? כן. כן. יאללה, אז נחזור אליכם, פלוג שלנו. נחזור אליכם, ביי יוטיוב!